כולנו מכירים את סרוליק, הדמות הלאומית של ישראל. סנדלים תנ"כים, מכנסיים קצרים וכובע טמבל, ממנו מבצבץ טלטל בודד. את הדמות הזאת יצר בראשית שנות ה-50 הקריקטוריסט קריאל גרדוש, הידוע בכינויו דוש. סרוליק הופיע בכל יום במעריב במשך עשרות שנים, התגייס לצהל בששת הימים והפך לסמל לאומי שהונצח על בול הדואר של חגיגות היובל, ולתקופה גם על כל תפוח תוצרת הארץ. אבל מעטים יודעים על האחות העבודה של סרוליק. בתחילת 1967 קיבל דוש פנייה מארגון ויצו, ארגון הנשים הציוניות הבינלאומי. הם ביקשו ממנו ליצור דמות שתשמש אותם בהסברה למען ישראל בעולם ותייצג את הארגון. בסקיצות הראשונות שלה היא נראתה חלוצית וחובבת אדמה בדיוק כמו אחיה. אבל שלא כמו סרוליק שנועד לסמל את ישראל כפי שהישראלים רצו לראות את עצמם, אחותו יועדה להסברה בחוץ לארץ. לכן ניסה דוש לייצר דמות שתסביר פנים לכל העולם. בסקיצות שלו הוא התלבט. עם כובע, קשת בשיער או מטפחת, שיער ארוך, קצר או מטולטל, עם טיליון של ויצו, או עגיל בצורת מגן דוד, והאם היא ילדה שובבה כמו אחיה, או אולי מורה ציונית? בסוף התהליך נבראה דמות חדשה עם שיק בינלאומי שקיבלה את השם ויצי, מלשון ויצו כמובן. ויצי הציגה את עצמה לעולם באפריל 67 בביטאון של הארגון ויצו ריוויו לצד אחיה סרוליק, וקריקטורות שלה ליוו את המגזין במהלך השנים, מברכת פני מבקרים בנתב"ג או שולחת ברכות שנה טובה מירושלים. דוש יצר גם מגוון של איורים כדי לשמש את חברות הארגון בפרסומים שלהם, אך השימוש שלה למטרות מסחריות נאסר. אז למה אנחנו לא מכירים אותה? אחיה הופיע באותן שנים בכל יום בעיתון הנפוץ במדינה והפך לקלט, אבל ויצי הופיע בעיקר בפרסומים של ויצו, שיועדו לרוב ליהודי התפוצות. עם השנים, הארגון זנח את השימוש בדמות והיא נשכחה, בזמן שסרוליק המשיך לגדול ולהתבגר. היום שתי הדמויות כבר לא בשימוש. אבל מי שמאמין שסרוליק עדיין נוטע עצים אי שם, אולי בכפר הסטודנטים של איילים בנגב, או נלחם בגבורה בלוחמי חיזבאללה, שידע שוויצי כנראה נלחמת בתנועת ה-BDS בעוד מסע הסברה בחול.